בתרגיל זה נבדוק את אופן המימון של הוצאות הממשלה. האם מימון באמצעות אג"ח או מימון באמצעות מיסים יביא אותנו לתוצר של שיווי משקל שונה. כבר נקדים את המאוחר ונגיד שמימון באמצעות אג"ח יביא אותנו לגידול רב יותר בתוצר מאשר מימון באמצעות מיסים, כיוון שכשמממנים באמצעות מיסים, הצריכה הפרטית קטנה, ושהצריכה הפרטית קטנה, אז גם התוצר קטן, ושהתוצר קטן הוא ממתן את העלייה של G. אז כדי שנוכל לאמת את מה שאמרנו, כלומר, מימון G באמצעות אג"ח יביא לגידול רב יותר בתוצר, נעשה תרגיל מתמטי להוכיח את הטענה הזו. אז בואו נניח שבמשק יש לנו את הפונקציות הבאות. C שווה ל-100 ועוד 0.75YD, G שווה ל-200, T שווה ל-200, שמירה בהתחלה על תקציב מאוזן, השקעה במשק 300, I שווה ל-300 ותוצר של תעסוקה מלאה 2,000. עכשיו בואו נחשב בשלב הראשון את תוצר של שיווי משקל, ואחר כך נבצע מה שנקרא הרחבה פיסקלית באמצעות אג"ח או באמצעות מיסים. אז נחשב את נקודת שיווי המשקל, את התוצר של שיווי משקל. אז יש לנו ככה, AD שווה, AD הביקוש המצרפי של משק סגור שווה ל-C ועוד I ועוד G, כלומר לצריכה הפרטית ועוד ההשקעות ועוד הצריכה הציבורית. AD שווה ל-100 ועוד 0.75 YD. Y פחות 100 זה למעשה YD. זה YD ועוד 200 זה G ועוד 300 זה I. נכנס עברים, AD שווה ל-100 ועוד 0.75Y פחות 0.75 כפול 200 זה מינוס 50 ועוד 200 ועוד 300. אם נכנס את הכל נקבל ש-AD שווה ל-450 ועוד 0.75Y. כלומר, הביקוש המצרפי במשק הוא 450 ועוד 0.75Y. נחשב את שיווי המשקל. בשיווי משקל הביקוש המצרפי שווה לתוצר, Y שווה ל-AD, אז Y שווה ל-450 ועוד 0.75Y. אם נעביר אגף נמצא ש-Y שווה ל-4 כפול 450, 4 זה למעשה המכפיל של המשק, המכפיל הוא 1 חלקי 1 מינוס MPC. אז אם MPC הוא 0.75, הנטייה השולית לצרוך, אז זה יוצא 1 חלקי 1 מינוס 0.75 שווה ל-4. זה המספר שקיבלנו פה. ו-4 כפול 450 שווה ל-1800. כלומר, התוצר של שיווי משקל במשק הוא 1,800. כאשר התוצר בתעסוקה מלאה היה 2,000, כלומר, המשק נמצא באבטלה. נצייר את זה דיאגרמטית ונראה. אז יש לנו ככה, יש לנו פה AD, פה זה התוצר, פה זה AD שווה ל-Y בכל נקודה, זה קו 45 מעלות, ומצאנו שהביקוש המצרפי הוא 450 ועוד 0.75Y, ותוצר שיווי משקל הוא 1,800. בתעסוקה מלאה, התוצר הוא IF פחות Y, חלקי המכפיל שווה לפער הדיפלציוני. אז מהו הפער הדיפלציוני כאן? הפער הדיפלציוני זה 2,000 פחות 1,800 לחלק למכפיל שהוא 4. אז הפער הדיפלציוני הוא 50. נרשום את זה, 2,000 פחות 1,800 לחלק למכפיל שהוא 4, זה 200 חלקי 4 שווה 50. כלומר, הפער הדיפלציוני במשק 50. מה המשמעות של הפער הדיפלציוני? בכמה על הממשלה להגדיל את ההוצאות שלה מבלי לשנות את נטל המס כדי להביא את המשק לתעסוקה מלאה ברמה של 2,000. אז התשובה היא 50. כלומר, אם הממשלה תגדיל את ההוצאות שלה ב-50 מבלי לשנות את נטל המס, נקבל שהתוצר במשק הוא 2,000. מחשב תוצר של שיווי משקל כאשר הממשלה מגדילה את ההוצאות שלה ב-50, דלטה G שווה ל-50 מבלי לשנות את נטל המס. אז במצב החדש G שווה 250, כלומר הוצאות הממשלה 250, T שיעור המס נשאר קבוע 200, כלומר גודלו של המס לא משתנה 200, C שווה ל-100 ועוד 0.75
YD גם זה לא משתנה, השקעות שווה 300 גם זה לא משתנה. כלומר מה שמשתנה זה G שהוא גדל ב-50. נחשב את הביקוש המצרפי החדש, AD שווה ל-C ועוד G ועוד I. AD שווה ל-100 ועוד 0.75, Y פחות 200, שזה YD, ועוד 250 ה-G החדש, ועוד 300 שזה השקעות. נכנס איברים, נקבל שהביקוש המצרפי AD שווה ל-500 ועוד 0.75Y. אז מה יוצא בשיווי משקל? ש-AD שווה ל-Y. אם AD שווה ל-Y נציב במקום ADY, נקבל ש-Y שווה 500 ועוד 0.75Y. נחלץ את ה-Y, נקבל ש-1 חלקי 1 מינוס 0.75, שזה המכפיל שגודלו 4, זה 4 כפול 500 הגודל האוטונומי, שווה בדיוק 2000, שווה לתוצר של שיווי משקל החדש, שזה 2000, שזה גם תוצר של תעסוקה מלאה. כלומר, גידול של ההוצאה הממשלתית ב-50 הביא לגידול בתוצר ב-200 ל-2000. הנה זה, אז דלטה G היה 50, אז דלטה Y, השינוי בתוצר זה 2000, תעסוקה מלאה פחות 1800, מה שהיה התוצר לפני זה, שווה ל-200. כלומר, זה התוצר החדש פחות התוצר הקודם, זה דלטה, השינוי שווה ל-200. אנחנו יכולים להגיד שלמעשה דלטה G כפול 1 חלקי 1 מינוס MPC, שזה המכפיל, המכפיל 4 כפול דלטה G 50 שווה בדיוק ל-200 לגידול בתוצר. אז הפער הדיפלציוני נסגר, 50 כפול 4 שווה ל-200. אז אפשר לומר, כשהממשלה הגדילה את ההוצאות שלה ב-50, התוצר גדל ב-200 והגענו בדיוק לתעסוקה מלאה. נראה את זה בסרטוט. אז הסרטוט החדש, כשהביקוש המצרפי גדל, הממשלה הגדילה את ההוצאות שלה ב-50, עברנו מ-450 ל-500, והגענו לתעסוקה מלאה, לשיווי משקל בתעסוקה מלאה של 2000, ואין לנו בנקודה הזו פער דיפלציוני או פער אינפלציוני, אנחנו נמצאים בתעסוקה מלאה. כלומר, הגדלת ההוצאה הממשלתית ב-50 הביאה לגידול בתוצר של 200, שזה ההפרש בין YF ל-Y שהיה לפני זה, עכשיו זה ה-Y החדש, שהוא הנקודה, אני יכול לסמן אותה, נקודה B החדשה, יחסית לנקודה A, שממנה התחלנו. זאת אומרת שפה אנחנו רואים שהגדלה של הוצאות הממשלה ב-50 ומימון באמצעות אג"ח מביא לגידול של דלטה G כפול המכפיל. עכשיו נראה מה קורה כשהממשלה מגדילה את ההוצאות שלה ב-50 ומממנת את הגידול באמצעות מיסים, מה שנקרא מכפיל של תקציב מאוזן. הגדלה של G ב-50 ומימון באמצעות מיסים יביא אותנו G שווה ל-250, זה רמת ההוצאה החדשה, T רמת המס החדשה 250, כלומר שמירה על תקציב מאוזן, C שווה ל-100 ועוד 0.75Y ו-I שווה ל-300. נחשב עכשיו את הביקוש המצרפי ונמצא את שיווי המשקל החדש במשק. נחשב את הביקוש המצרפי החדש, AD שווה ל-C ועוד G ועוד I, AD שווה ל-100 ועוד 0.75, Y פחות ה-T החדש, שזה 250, כיוון שאנחנו מגדילים את T ב-50, ועוד 250 זה ה-G החדש, ועוד 300 זה I, אפילו נרשום את זה, אז יש לנו פה, זה T החדש, וזה G, וזה I. וכל זה C. אז AD שווה ל-100 ועוד 0.75 פחות 0.75 כפול 250, זה יוצא 187.5 ועוד 250 ועוד 300. נכנס עברים, נמצא ש-AD שווה 462.5 ועוד 0.75 Y. בשיווי משקל Y שווה ל-AD, אז Y שווה ל-462.5 ועוד 0.75 Y. אז אנחנו רושמים את זה בצורה של מכפיל. Y שווה ל-1 חלקי 1 מינוס 0.75, זה יוצא 4, כפול 462.5 יוצא 1850. כלומר, התוצר של המשק הוא 1850. 1850, מה זה אומר? גידול של 50 בהוצאה הממשלתית הביאה לגידול של 50 בתוצר. התוצר היה עכשיו 1850 פחות 1800
התוצר של שיווי משקל ההתחלתי, אז הגידול בתוצר היה 50. אז מה אנחנו יכולים להגיד? שדלטה G שווה לדלטה T שווה לדלטה Y. כלומר, כשהממשלה שומרת על תקציב מאוזן, אז התוצר גדל בדיוק בגודל של ההוצאה הממשלתית. אז בדוגמה הזו דלטה G שווה 50, שווה ל-50 בגידול במס, שווה ל-50 בגידול בתוצר. זה נקרא גם מכפיל אחד של תקציב מאוזן. למה מכפיל אחד? כי ראינו שהתוצר גדל רק באחד כפול השינוי ב-G. השינוי ב-G היה 50, 50 כפול 1 שווה ל-50. זה לעומת גידול במכפיל של 4, כשהמימון היה באמצעות אג"ח. 4 כפול 50 היה 200, כשראינו בדוגמה הקודמת. אז מה המסקנה מכאן? כשהממשלה מממנת את הגידול שלה באמצעות מיסים, התוצר יגדל באופן מתון יותר. וכשהממשלה מממנת את הגידול שלה באמצעות אג"ח, הגידול בתוצר יהיה רב יותר.